So today we're taking Ben Dod to see the doctor, as Ben Dod has stopped being eaten for a few days now. Ben Dod? Ben Doddy? Take a special cab to the Carmel special doctor, Dr. Tali. As we continue our journey to the cat's doctor, Ben Dod seems to be now more calmer than before. We almost arrived. So now we arrived to the clinic of Dr. Tali and Dr. Sigal, and this is Gil waiting with Ben Dod here. And this is a special guest here. What's your name? Emilia. This is Emilia. She has... וזה נשי. With Nashi, her cat. She has more cats than yours. She has 7 cats, just like us. Right? You have 7 cats, we have 7 cats, we're even. So she knows a lot about cats, doctors, and cats, and cats, especially cats. So you love cats. Right. So now we wait for our appointment with Ben Dod. שלום לך. שלום. אתה רואה, היא הייתה מצוננת, יש לה גודש באף. אתה רואה את כל ה... מה, יש לה צינור? היה לה, אני חושב. היה לה איזה וירוס או משהו. שלום לך. So we reached Dr. Tali. What's her name? This is Ben Dod. Ben Dod? Mm-hmm. It's a male? She's a cat. She's a nekeva, female. Her name is Ben Dod? Yeah. And she's 1 year old. She was in a store in Herzl Street. והצלנו אותה משם. היא מוכרת? And we think she... לא מוכרת. She's not vaccinated. ולא מחוסנת. לא מוכרת. זה מקרה מיוחד שהיא לא הייתה אף פעם מיוחמת, אז אנחנו רוצים. כמה זמן אצלכם? שנה. נכון, היא לא נכנסה לאיחום. מאז שהיא גבורה? יש לה שחלום. היא עכשיו שנה? היא עכשיו זה עוד שנה? היה אוגוסט, זאת אומרת שהיא שנה פלוס מינוס. אוקיי, ואצלכם שנה? מאיזה גיל אצלכם? אצלנו מאוגוסט שנה שעברה, זה אומר שאז היא הייתה בת חודש. חודש? חודש זה פיצי. לא הייתה חודש. חודש זה פיצי, זה חתול שמתחיל ללמוד לרוץ. באזור השנה וחצי. הייתה כמה חודשים באוגוסט. בערך בת שנה וחצי. שנה ומשהו. אם נלך אוגוסט 3 חודשים לאחור, זה אומר שהיא נולדה במאי. משהו כזה. שנה שעברה. אני מסרבת, אני רוצה לבוא So now, כדאי שנסגור? היא לא תברח. Dr. Tali is now checking Ben Dod. She's opening carefully the cage of the cats. זה קייג' sophisticated. This is Ben Dod, a Himalaya cat. מנוזל. חתול הימלאיה מנוזל. היא נקבה. רגע. חכי קטנה. תסתכלי על העיניים של הצבע מוזר. פיצי, זה תמיד היה צבע? לא, זה אמור להיות לבן. היה איזה שבוע שעבר משהו, כמה ימים ספורים, שחזר הלבן להחמיד, ואז עוד פעם, כמו עכשיו. We're checking on the cat. Wait. So here we are at the vet. This is Ben Dod. She has a small illness. We have to treat her here at the vet. So situation is not so severe, and we take her home immediately with a little treatment for the eyes, antibiotics, and a few things, and nutrition, a few things. So now Dr. Tali will treat Ben Dod. You will be getting lunch now. lunch for McDonald's.
Okay. נראה לי, אחד החתולים שחזר מבחוץ, בינו להביא איזה וירוס או משהו נדבקה. בגללי. זה סירופ נגד כאבים ולהוריד חום. It's a syrup against aches. And this is some food. טעים. זה גדול. כן, טעים. טעים. Tasty food for you to eat. זה יש תאבון. פשוט לא ניגש לאוכל. היא כן קמה כשכל החתולים קמים ויש האכלה. אבל, הנה, את רואה? כן. ככה. לא, אני רק רוצה לעודד את הלאכול. עודד אותו. תחשבי על זה. She's not willing to eat yet. טוב, זה לא יעבוד. זה פעמיים ביום, טיפה בכל עין. אוקיי, משהו. cheat her eyes as well. רגע. תפוס אני אעזור לך, רואי, תגיד לי מתי שאתה רוצה לשים את הטיפות. כן, ברור. לא לבד, בסדר? ואנטיביוטיקה, אתם תצליחו לתת לה? בטח. כדורים? כן. ועם האוכל מעורבב. כן, בצד, כרגע לא אוכלת. ועם המזרק שאני שם לה. אוקיי. אז אמרנו שנגיד איזה אוכל גם. כן, כן, אני אתן לכם אחד כזה שקל לתת בו. אתם תתחילו בבית? אני אתן לכם תתחילו בבית או לתת לה כאן? אחד כאן כדאי. היא צריכה קצת פחות מרבע. רבע. קצת פחות מרבע. בגלל המסה שלו. אוקיי? ולהוריד עוד פינה קטנה. אוקיי? אני אכין לכם כבר את אלה. זה האנטיביוטיקה? קיצור 25 מיליגרם, פעמיים ביום? פעם ביום. פעם ביום? רק כן. פעם אחת. This is antibiotics and we give her. And, you will be okay. Huh? Ben Dod.